שבוע שעבר דיברנו על הגדרת Workflow, אנחנו נתרגם עוד אחד כזה היום. שבוע שעבר גם דיברנו על הסיפור של איך מייצרים Workflow step by step by step by step, ודיברנו על הסיפור הזה של כאילו במה אנחנו שולטים, מה אנחנו לא שולטים, ומה שאת תראית לנו זה כאילו דוגמה לאיך עושים קצת exploration, כאילו אני רוצה לראות איך המערכת עובדת אז אני משחק איתה, אבל אם אני רוצה לייצר workflow ו-workflow חזרתי, כזה שאני אוכל גם לחזור או לתת למישהו אחר לחזור אחריו, אז אני אייצר זה משהו כזה של step by step by step by step, ואם זה יהיה גם משהו שהוא בשליטתי המלאה, אני אוכל גם לעשות לדבר הזה אוטומציה. איזה דברים אמרנו שיכולים להשפיע על אוטומציה? לדוגמה, זה אם אני מוחק לדוגמה, אחד הצעדים הראשונים שהיה לנו פה לייצר תדו חדש, אז בדוגמה שלי, אז עשיתי delete ל-to-do קיים. ואם אני עושה delete ל-to-do קיים, אני משנה פה state של מערכת שלא בהכרח היה בשליטתי. זאת אומרת, נניח שאני עושה delete ל-to-do מספר 17, אז קודם כל אף אחד לא מבטיח לי שה-17 באמת יהיה שם, מתי שאני אעשה את ה-delete הזה. ועוד פעם, זה לא כזה אסון גדול, אם אני אגיד, לא 17, בסדר, אעשה delete ל-16. אבל אם אני רוצה להריץ את זה בצורה אוטומטית, אז תמיד צריך להיות 17 שם, כי אני לא אהיה ליד המחשב לשנות את הדבר הזה, או לראות מה יש לי. אז לדוגמה, אם אני הולך לעשות משהו כזה, לעשות delete, אז אני סביר מאוד להניח שלפני שאני אעשה delete, אני אייצר כזה אחד משלי, ואני אוודא שהוא שם, ואז אני אעשה delete. זאת אומרת, אני אנסה לעשות צעדים שיעלו את הסיכויים, לא בהכרח יבטיחו, אבל יעלו את הסיכויים שאני אצליח לרוץ בצורה סדרתית ואוטומטית, אם נגיד הדבר הזה. אז זה מה שעשינו בשבוע שעבר, אני רוצה לעשות היום סצנריו קצת אחר. והוא גם קצת יותר יצירתי, אבל באותו סגנון של התרגיל שהיה לנו. אז התרגיל הוא לעשות אפדייטים. עכשיו, אנחנו עדיין בתוך ה-workflow של API Challenges, זה עדיין ה-to-do list שלנו, מבחינת API אפשר לעשות to-do, סליחה, אפשר לעשות post לפי הדוקומנטציה, גם עושה create וגם עושה, סליחה, post לבד, מייצר, אבל אם אני נותן לו ID, כאילו to-do/17, אני יכול לעשות גם פוסט שמעדכן אחד או יותר מהטודואים, ואני יכול לעשות גם put, שזה שזה עריכה. עריכה, שניהם לעריכה. עכשיו, לא חייב להיות כזה תמיד, זאת אומרת, ספציפית במערכת הזאת, יש שתי דרכים לפחות לערוך, אבל לא בכל מערכת יהיה את הדבר הזה, אבל פה יש. אז מה שאני רוצה, וזה עוד פעם קצת יצירתי, כי צריך לחשוב פה על הדברים, זה לייצר סצנריו שבודק כל מיני צורות של to-do. עכשיו, זה לא רק איזה API אני מפעיל, או איזה to-do אני עושה עליו, יש לנו אוסף של דברים כמו הדאטה שלנו, אני יכול לעדכן שדות מסוימים, אני יכול לעשות שדות לחוד, שדות ביחד, אני יכול לעשות כל מיני דברים מבחינת עדכונים. זאת אומרת, המשימה זה לעשות workflow שאחד אחרי השני, שאפשר יהיה לעבור עליו, אז לא מה שעשינו שעברה שעה, של כל מיני סינריוס כאלה של עדכונים של תודועים. זה התרגיל. עכשיו יש כל מיני צורות של אני מעדכן דברים, לחשוב ולייצר סצנריו כזה, בסדר? קצת נתקעתי על הפונט, כי לא יודעת, הוא מחזיר לי שנייה 405 או 406. 405, סליחה. שהמתודה תעשי, הזאת לא... בואי תעשי share, את עושה את זה עם ה-query פרמטר, לפי זה צריכה לעשות את זה path פרמטר, to do /11. השתמשתי דווקא בזה. בגלל שאני שמתי את זה בפרנצית הייתי. אני חושב שהוא התבלבל קצת. תורידי את ה-ID שווה 11, במקום הסימן שלה תשימי סלאש. בואו ננסה קצת את זה. אוקיי, תעשי סלאש. תעשי, קודם כל בלי משתנה, תעשי כאילו 11. אז נראה מה עושה. אוקיי, בסדר. עכשיו, רק נבדוק את זה, במקום ה-11, תעשי נקודתיים ID. אני חושב שבגלל שיש לך את ה-ID בקווירי פרמטר, זה יכול להיות שזה מבלבל אותו. לא. ותכתבי ID, תורידי את ה-11, נראה אם ה... ותשימי 11 ב-value של למטה. כן. זה משהו חדש. לא, זה לא כזה חדש, אבל נראה, עבד. תראי, מה שאת עושה, כשעשינו סלאש 11, פשוט שלחת סלאש 11, בסדר? אם אנחנו, פשוט כרגע זה קצת קל לבלבל אותו, כי יש לך ID גם ב-query parameters וגם ב-path parameters.
אז יכול להיות שבלבלנו אותו קצת, אבל לפי הדוקומנטציה צריך לעשות את זה עם הסלאשים. אז דווקא בדוקומנטציה הוא יראה, זה הדוקומנטציה שאני לקחתי. הדוקומנטציה, אז תעשי סקרול למטה, זה ב-to-do's ID, to-do's slash ID. כן. אז לא כתוב פה להשתמש ב-query parameters, ועוד פעם, יש סיכוי, יש אפליקציות שזה יעבוד, אצלו זה לא עובד. כאילו ה-get עובד, ה-put לא עובד. כן, שמתי לב לזה, בגלל זה אני ככה התחלתי ישר להסתכל בתוך הדוקומנטציה אם יש איזשהו שינוי, אינדיקציה שאמורה לתת לי הכוונה לאיך בדיוק אני מזינה את המטרה. אז לא, עוד פעם, זה מהיכרות וצריך להתעסק עם זה עד שמבינים את הדבר הזה. הספציפית זה כאילו מה שאת נפלת עליו פה בקטע, אני לא יודע אם נפלת עליו, סליחה, אבל עלית עליו, זה שיכול להיות אותו פרמטר גם למעלה וגם למטה, וזה יכול קצת לבלבל אותו. הדבר הכי בטוח לעשות זה קודם כל, לפני שעושים משתנים, זה לעשות כאילו hard coded את ה-URL למעלה ולראות שזה עובד, ואז לנסות להחליף את זה במשתנים. כשקוראים את הדוקומנטציה, תעלי עוד פעם את הדוקומנטציה רק, כשאת רואה את הדבר הזה של הנקודותיים, זה אומר צריך לשלוח לו אחרי הסלש, והנקודותיים ID זה אומר שיש פה איזו משמעות גם של אימפלמנטציה, שהדבר הזה הוא פרמטר. כלומר, זה לא... תחשבי, ה-ID וה-to-do זה לא אותו דבר, נכון? ה-to-do זה string כמו שהוא, ה-ID זה משתנה. אז כן. ככה מסמנים את הדברים. כקווירי פרמטר זה לא בעיה, כי תמיד יהיה לך את הסימן שאלה שווה וזה, ואמפרסנדים. אז זה רק איך קוראים את זה. זה לא חייב להיות ככה. בסדר? כן. אחלה. בואי תראי לי בינתיים איפה את נמצאת בפוסטמן. ועשיתי קודם כל יצירת הצ'לנג'ר כדי לקבל אותו על מנת שאני אוכל להשתמש. עשיתי את הפוסט שאני יצרתי קודם כל, את ה-idea החדש הזה. כן. לאחר מכן ניגשתי לפוד כדי לעדכן בנתונים, לראות איך זה עובד. כן. אחרי זה יש לך את הגט וזה. תנסי לתת, מכיוון שאת רואה כבר את השמות שהם חוזרים על עצמם, כי יש את הנטייה להעתיק, כדאי איך שאת מעתיקה לתת לו כבר שם חדש, כי הם יראו אותו דבר, זה מומלץ. טוב, אוקיי. בגלל זה שיניתי את רשמתי לאותיות גדולות, שיניתי לסטטוס, וגם הוספתי עוד שתי אותיות בדיסקריפשן. כן, אני מבין, וזה טוב שעשית את זה, אבל זה לא מחליף את הלתת את השמות, כי כשאת תחזרי לזה מחר מחרתיים, את לא תיכנסי לתוך הפרטים של מה ההבדל בין כל אחד מהם, אלא תסתכלי קודם כל בעט שלך מה מגיע לפני מה. והדרך לקרוא את זה או להבין מה קרה פה זה לתת לזה שמות שהם יותר מסבירים מה זה. בסדר? טוב, בואו נראה מה קורה, יוליה. כן, בואי נראה לי נראה. שהוא זה מסוג נפלא. השאלות הפתוחות, אז כאילו אין פה תשובה כמעט לא נכונה. אני אראה לך מה לי יש כזה ומבחינת רעיונות. הוא מאפשר לו לעשות את עושה רן. נתתי כבר את האזהרה על הרן? לא. יש לך או רק 20, שלהגיד, יש לך 25 בחודש כזה. לא. אז בואי ניתן כבר את האזהרה על הרן. מה שאת מריצה בעזרתו, פעם הוא נקרא collection runner, היום הוא נקרא רק runner. אפשר לראות אותו בצד ימין למטה בסרגל, ואפשר להריץ אותו על collection או על פולדרים, או על פולדרים של פולדרים, כל מיני דברים כאלה. יש הגבלה לעשות את זה ל-25 הרצות למשתמש לחודש. עכשיו, אם לא תשלמי כסף על ידעתי. רישיון, תוכלי לעשות את זה 50 פעמים בחודש, שזה גם כלום. אז א', לא להתמכר לזה. ב', נורא קל להתמכר לזה, כן. אבל הדרך לעשות את זה בחיים האמיתיים, יש שתי צורות לעשות את זה בגדול, אבל בדרך כלל גם מה כאילו, אפשר לעשות את זה, כלומר, תמורת התשלום אז תקבלי קצת יותר הרצות, לא יותר מדי. ההרצה הזאת זה גם איך שאת עושה את זה, כלומר, בווב אינטרפייס וגם בקליינט אינטרפייס, ביחד זה יוצא 25. בגדול, הדרך לעשות את זה, וזה גם בדרך הדוקומנטציה של פוסטמן אומרים את הדבר הזה, יש תוכנה שנקראת ניומן. כל מי שמעריץ את סיינפלד, פוסטמן, ניומן וזה. אז ניומן זה איזשהו command line אינטרפייס, שמקבל collection ו-environments, כאילו כזה שעשינו לו אקספורט, ואז הוא מריץ אותו. עכשיו, כשמריצים את זה ב-command line, אין אותנטיקציה מול פוסטמן, אז כאילו זה אפשר לעשות כמה שרוצים, וזה חופשי.
אבל יש לזה מחיר. המחיר הוא שכאן את עובדת על מה שיש לך, בשביל להכניס את זה ל-workflow של להריץ את זה בניומן, צריכה להגיד, רק שנייה, אני עוצרת, אני עושה אקספורט של הדבר הזה, אקספורט של הקולקשן, ל-JSON, ואז אפשר להריץ עליו את ניומן. אי אפשר מול הקלאוד להריץ את ניומן. מבחינת workflows, איך לעבוד, זה קצת מקשה, אבל עוד אין לזה פתרון, מעבר לעובדה שפוסטמן רואים בדבר הזה מנגנון טוב לקבל כסף. אז רוב העולם מה שהוא עושה, הוא פשוט עושה אקספורט ומריץ את זה למחשב שלהם ב-CLI. רק לדעת על הדבר הזה. כן, אז זה בסדר, כאילו, רק שתדעי. הדיליי זה פחות ישפיע. יש פה כל מיני אופציות בראנר, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל תכלס, מכיוון שאנחנו עושים קריאות API, יכול להיות מצב, וזה לא בהכרח המצב מול האפליקציה שאנחנו עובדים עליה, שאנחנו עושים קריאת API, היא חוזרת מיד, אבל בסרבר קורה משהו שבשבילו כדאי לחכות את הקריאה הבאה עוד X מילי שניות, וזה המשמעות של הדיליי. אז זה לא משהו שצריך תמיד לשחק איתו. תלוי רק במה מדובר, אם זה במקרה איזושהי בקשה שהיא קצת דורשת זמן, אז הכי כדאי להשתמש בדיליי. כמו אם אתה נגיד מבקש קצת נתונים שהם כמות גדולה. כן, אם נניח את עושה, תתחיל חישוב, או תתחיל לעשות ריפורט או משהו כזה, אז קריאת API 1 מתחילה את הדבר הזה, אבל אם את רוצה לעשות get של התוצאה של הדבר הזה, את צריכה לחכות, כי את יודעת שזה ייקח X זמן. אבל זה רק בגלל שאת יודעת שככה המערכת עובדת. בעיקרון זה כאילו API מול המשחקים שאנחנו עושים פה, הם די מהירים ולא צריך delay issue explicit. אוקיי, אבל בואי נעבור שנייה על הסדר פעולות שלך, אז את מייצרת אחד חדש, עושה לו update. כן, אחרי זה הקבלה של כולם, אחרי זה לפי ה-IP, ואחרי זה במחיקה זה נופל כי הוא לא משתמש, הוא לא לוקח את ה-ID שאני רוצה, אני פשוט לוקח בוא את נראה. כי הוא לא לוקח את ה-ID, צריך תראי, את מריצה את זה בצורה אוטומטית, אז ה-ID צריך מכיוון שה-ID הוא דינמי, כשאת מייצרת אחד, את מקבלת אחד חדש, אז הדילית שנשאר לו, זו הדילית הקודם, אז לא פלא שזה... נכון. אוקיי? אז זה הסיבה של מה שאנחנו רואים פה. טוב, אוקיי, בואי אני אראה לך מה הדוגמה שיש אצלי, אפילו לא, הדוגמה שאפילו לא השתמשתי בפוט. אז אני רוצה להראות. אז כמו שאמרתי, קודם כל אין פה תשובה לא נכונה, יש פה רעיונות. אז זה לדוגמה סינריו שהוא סטפ ביי סטפ שאני יכול להריץ אותו, שהוא גם, אני חושב שהוא אוטומייטבל, והוא בודק כל מיני דברים באפדייטים, לדוגמה. אז קודם כל אני מייצר את ההדר, אמרתי את זה גם בפעם הקודמת, יש דברים שאני צריך לעשות כסטפס, בשביל שאני אוכל לבדוק שהדברים הבאים מתקיימים. אז אני עושה get to do's בשביל לראות שכל ה to do's נמצאים שם, כי אני הולך להתחיל לעדכן אותם. הבא זה לעשות update קודם כל עם פוסט, כי אני משום מה אתם תסתכלו פה על מה שיש לי פה, אין לי פה אף פוט אחד שזה לבושתי, אבל זה מה שעשיתי. אז אפדייט אחד, האפדייט הראשון שאני עושה, זה לעשות to do עם XML. אני יכול הרי, נעשה שנייה את הדבר הזה, אני יכול לעשות אפדייט, הבאדי שאני שולח הוא ב-XML. המערכת תומכת בזה, אני רוצה לבדוק. אני יכול לבדוק גם שה-to do, גם האקספט שעשיתי פה, היה פעם, זה הרגיל, זה של, אז יש פה אקספט אחד מתחבא איפה הוא? שהוא ג'ייסון. זאת אומרת, אני עושה update ב-XML ורוצה לראות שהתוצאה שלו בג'ייסון. אז זה קריאת API אחת, שהיא update, אבל הפורמט שאני שולח, והפורמט שאני רוצה לקבל, זה כבר פרמטרים שאני יכול לשחק איתם. אז אני עושה את האפדייט הזה, ואני עושה את הגט אחריו, לראות שזה אכן עודכן. עוד פעם, כמו שאנחנו למדנו, צריך כדי להפעיל כמה API. אחרי זה אני עושה אפדייט שני. עכשיו, בינינו, כאילו, מה המשמעות של אפדייט שני? אנחנו תופסים אפדייט לאותו רקורד, כאילו עושים את זה פעם אחת, ברור שזה יעבוד פעם שנייה. זה הגיוני, אבל זה לא בהכרח נכון בבדיקות, אוקיי? למה? אני אעשה לזה השוואה לא בדיוק מדויקת, אבל תחשבו על דילית, בדילית אני עושה פעם אחת לדילית 11, אז הוא מצליח, ואז דילית 11 פעם שנייה, הוא לא יצליח, נכון? כי הוא לא נמצא שם. אז
זה התנהגות של מערכת. באותה מידה, delete היה יכול להיות שהוא לא מוחק מאיזושהי סיבה. למה? כי אמרנו, ב-REST API אין שום אכיפה על הדבר הזה. אז גם update עקרונית היינו מצפים שהעדכון באמת יצליח פעמיים. אבל יכול להיות שיש איזה באג במערכת, ונניח אני עושה update על השדה הראשון, ואחרי זה update על השדה השני, ואז הוא דורס, שוכח את האפדייט הקודם, יכול לקרות כל מיני דברים. אז גם אם אני עושה update פעמיים, יכולה להיות לזה סיבה. מה הסיבה? הסיבה זה סקרנות שלי לראות אם הדבר הזה עובד. למה שאני אעשה את זה? זה כבר שאלה של כמה אני מכיר את המערכת. אם אני מכיר את המערכת, עבדתי איתה, יש לי ציפיות מסוימות על היציבות שלה, סביר להניח שאני לא אעשה כל דבר פה. אבל רוצה שבארגז כלים יהיה שאני יכול לעשות update גם פעמיים וגם 3 פעמים, כי אני רוצה לראות. הבא שלי, וזה ימשיך תכף, זה לעשות update ל-to-do אחר. ועוד פעם, זה שעבד על רקורד אחד, זה לא אומר שיעבוד על רקורד אחר. אז לנסות לחשוב גם על דברים כאלה. עכשיו, הגטים שעשיתי פה, לראות שזה גט אחרי האפדייט, אם תסתכלו את זה פה, אז עשיתי אפדייט ל-179, ואחרי זה ל-175, וגט על ה-179 ועל ה-175. זאת אומרת, אפדייט, אפדייט, גט, גט, אבל לא עשיתי אפדייט, גט, כי תזכרו שגם סדר של הפעלת API על ציר הזמן, יכול להיות שיש לו גם השפעה על המערכת. זאת אומרת, הייתי מצפה שהציפייה שלנו באופן כללי, אם אני עובד על רקורדים שונים, אני מצפה לראות את ההתנהגות של כל אחד בנפרד. שזה יכול להיות שזה נכון, ויכול להיות שזה לא נכון, ויש לזה השפעה, ויכול להיות שלסדר שבו אני עושה את קריאות ה-API, יש לזה איזשהו סוג של השפעה. אני מסמלץ פה למעשה, תחשבו על שני קליינטים, אחד מדבר עם 179 והשני 175, ואחד עושה update וגט, וגם השני עושה update וגט, אבל השרת מטפל בהם בצורה סקוונציאלית, אחד אחרי השני. אז יכול להיות שההתנהגות הזאת של מול כמה לקוחות, יכול להיות שזה יהיה השפעה על המערכת. אני לא יודע. אבל עוד פעם, רעיון לחשוב עליו כשאני חושב על תסריטים. אחרי זה אני עושה get all בשביל לבדוק שהכל עודכן גם ב-view הזה של get all. אני עושה אחד חדש, מוודא שהוא שם, מוחק אותו, ומוודא שהוא נמחק, ואני מנסה לעשות update לזה שעשיתי לו delete. שוב, יש לנו ציפיות מסוימות. אם עשיתי לו delete, למה שאני אצליח לעשות לו update? אני מצפה לראות נכון, אתה למעשה שאני לא מקבל, מצליח. סליחה? כן, אתה מקבל, נכון, אתה מקבל error, אבל הארור לא אומר לך שאתה מנסה לא, לעשות לא, זה לא update שגיאה, למשהו. אני מצפה לראות error, נכון? כי אני עשיתי לו זה. אבל עוד פעם, זו ציפייה שאני מצפה מהמערכת, וזה דרך שלי להוכיח שהמערכת או עושה את מה שאני מצפה, או מפתיעה אותי. ואז צריך להבין אם היא מפתיעה אותי לטובה או לרעה. אבל עוד פעם, זה סוג של אוסף של קריאות API, שאני מנסה ללמוד איך המערכת עובדת. ובדרך כלל זה יהיה, יש לי ציפיות מסוימות, אני רוצה שהמערכת תוכיח אותן, והדברים האחרים זה או שיש לי ציפיות או שאני רוצה לראות מה יקרה אם, צריך פשוט לחשוב על זה, על איך אני מפעיל את המערכת בשביל לראות מה קורה שם. כאן לדוגמה, אני הולך לראשון שעשיתי לו to do ומעדכן אותו. ועוד פעם, עניין של סדר. הציפיות שלנו זה, מה אכפת לך גיל, אתה עובד על רקורד שאחרים לא נגעו בו, ברור שהאפדייט הזה יעבוד. כן, אבל זה לא בכך ברור. יש ציפייה שזה יעבוד. אז אם אני עושה re-update, לראות אם זה עובד, עם שדות מסוימים, עם שדות אחרים וכולי. אני יכול לשחק עם הדברים האלה המון. כאילו, יש לי רק בגדול endpoint אחד, הסיפור הזה של to do, יש לו כמה פקודות, post, get, put וזה, ואני יכול המון סינריוס של update רק לחשוב עליהם, רק בגלל הסיפור הזה של, אני מרחיב את זה למה המשמעות של זמן פה, וסדר פעולות, ורקורדים שונים, ופורמטים, גם של כניסה וגם של יציאה. מערכת עצמה, של מערכת פשוטה של דאטה, אפשר לבדוק אותה בכל מיני צורות, כי היא מאפשרת הרבה מאוד דברים דרך ה4-5 API'ים המסכנים האלה. זה, מה שאני עוד רוצה להגיד בזה זה ככה, קודם כל, בבדיקות API באופן כללי, זה סוג של, אני חושב שאמרתי את זה פעם פה, ואם לא, אז אני אגיד את זה פעם ראשונה. אנחנו עושים כל מיני, APM זה הרי הפעלה של מיני מערכת בתוך המערכת. אז יש לנו כאילו, במקרה שלנו 5 כפתורים מול המחשב הענקי הזה שבתוכו כל הדברים האלה עובדים. ויש לנו משקפות לתוך המערכת, ויש לנו את הכפתורים האלה, ואנחנו יכולים להזיז כל מיני דברים.
כמות המשחקים שאפשר לעשות עם הדברים האלה מאוד גדולה. אז אנחנו מלכתחילה צריכים לחשוב על זה, בטח לא ברמה של האם ה-API עובד, אלא קודם כל האם הפיצ'ר עובד. ואת הפיצ'ר הזה, פיצ'ר במקרה שלנו זה ניהול ה-to-dos, שפה לקחנו סאבסט קטן שלו של עדכונים. מה זה אומר לעדכן? לעדכן, ראיתם? זה כאילו חתיכת מפלצת רק מהקטע הזה. אז במערכות שהן real world, שאנחנו עובדים מולם, אז המפלצות האלה עוד יותר גדולות. אז אנחנו צריכים, א', להבין מה אנחנו רוצים לבדוק, קודם כל מה אנחנו רוצים להוכיח שעובד, לתרגם את הדבר הזה לקריאות API בסדר נכון, שיוכיחו לנו שלפחות ה-happy paths או ה-valid flows או whatever עובדים, אבל כמות המשחקים שהם יכולים לעשות ב-exploration, אפילו לא ב-exploration, ב-invalid scenarios, או כל מיני דברים כאלה, היא באמת מאוד גדולה ואפשר לשחק איתה המון. תודה תגידי, רבה, יש גיל. אפשרות לעשות על SQL? על מה? SQL, לעבודה עם דאטאבייס. מתוך פוסטמן? Mhm. גם בתוך פוסטמן וגם באופן כללי. כי נגיד יש הבדל גם בעבודה עם SQL הקליני מול SQL מבחינת שליחת הפקודות והכל. כן. טוב, אז ככה, זו שאלה קטנטנה עם תשובה ענקית ככה. אז אני אענה בגדול וזה. אז קודם כל, רוצה להרחיב שנייה למה אני צריך את זה קודם כל. והתשובה היא, לפעמים מה שאני רואה, או מה שאני יכול להסתכל מתוך מערכת, לא נשקף לי דרך ה-API. זאת אומרת, אם אני עושה בדיקות API כמו שאנחנו עשינו פה, ואני עושה create ו-get, יש לי get, אז אני יכול להסתכל שה-create הצליח. וזה טוב, למה? כי ככה גם הלקוח יסתכל על זה, גם הקליינט שלי לא ייגש לדאטאבייס שלי, כי אני לא אתן לו. אבל לפעמים אין את האופציה הזאת, ואין את האופציה הזאת, היא מתחלקת לכמה צורות. קודם כל, אין אותה. זאת אומרת, נניח שיש לנו דאטאבייס שהוא read only, רק getting, ואני רוצה לייצר שם רקורד חדש, בשביל לבדוק שהגט שלי עובד. אז אני צריך גישה לדאטאבייס. זה יכול להיות ב-SQL, זה יכול להיות בצורה אחרת, אבל אין לי API שזה. למה אין לי API? בגדול, כי הפיתוח או החליט לא לעשות את זה דבר, או עוד לא הגיע לזה ולכן אין לי. בשתי הצורות האלה, עדיין יש לי את הצורך לגשת לדאטאבייס ולשים שם איזושהי שורה בטבלה. ואז השאלה שלך זה איך אני עושה את הדבר הזה, עם סיקוול או כל מיני דברים אחרים. איך עושים את הדבר הזה? אז קודם כל, יש פה קודם כל סיפור שלם של האם מותר לי והאם זה תמיד יעבוד לי וכולי. כי יכול להיות שאצלי על המחשב זה יעבוד, אבל בסביבת טסטינג זה לא יעבוד. יש פה דברים שאני צריך להגדיר, אם אין לי את האפשרות לעבוד דרך API, איך אני מגיע לדבר הזה? זה יכול להיות סקריפטולוגיה שמישהו מדאב-אופס ייתן לי, או הפיתוח ייתן לי, אם הם לא נותנים לי API. זה יכול להיות שאני ישירות אפעיל queries או איזה דברים מול הדאטאבייס בסיקוול, אבל, פה אני מגיע לפוסטמן, פוסטמן לא מאפשר דבר כזה. פוסטמן מאפשר מבחינת היכולת שלו להפעיל איזושהי אוטומציה, הדבר הזה הוא סוג של אוטומציה, שתי צורות בלבד. האחד זה קריאות API, זה כל מה שעשינו פה. זאת אומרת, תנו לו API, הוא יפעיל. וזה אומר שאם נניח יש לי דאטאבייס של איזה פוסטגרס או משהו כזה, אני יכול לדבר עם ה-API, אם הדאטאבייס הזה חושף API, ורוב הדאטאבייסים חושפים API, פוסטמן נותן לי לאפשר קריאות API לדאטאבייס הזה. זה לא בהכרח סיקוול, זה לא בהכרח סלקט כוכבית או משהו כזה, אבל זה גם אפשרי, עם מה שה-API מאפשר. אז זה בעצם הדרך היחידה, ויש סיבה מאוד מוצרית לדבר הזה, כי אם תחשבו על זה, פוסטמן מאפשר המון כוח, כי הוא בעצם מאפשר להפעיל API מול כל מיני מערכות, והוא לא רוצה להשתמש בכוח הזה לרעה. אז הוא די מגביל את הקטע הזה של מי זה ה-API הזה, ומי הוא authenticated, ואיזה טוקן יש לו וכולי, והוא לא סתם יפעיל API והוא ייכנס לכם לדאטאבייס בלי permissions, הוא גם לא ייתן לכם לתת permissions ולעשות את זה, כי למה שהם יקחו את האחריות הזאת על עצמם. אז מה שהוא מאפשר זה קודם כל הרצת קוד JavaScriptי בפוסטמן, והרצת APIs מול מה שאתם רוצים שחושף API. אז כל זמן שאתם משחקים בתוך המשחק הזה,
אז אפשר לתכנת כל דבר שזז או חושף או שיש לכם טוקן מולו. פוסטמן הוא לא סביבת פיתוח, אז הוא לא נועד, א', שתכתבי בו SQL ולהפעיל את זה מול דאטאבייס, הוא גם לא נועד לדבק דברים שרצים בדאטאבייס, כי זה לא זה. אז הוא נותן יכולת מסוימת להפעיל מערכות נפרדות שדאטאבייס נופל בתוכן, וזה רק דרך API. אז זו התשובה מאוד ארוכה לשאלה מאוד קטנה. גם הג'אווה סקריפט שהוא מריץ, דרך אגב, זה לא ג'אווה סקריפט מלא. פוסטמן רואה, בגלל כל הראייה הזאת של כאילו, אני יכול להריץ את זה מהמחשב שלי, אני יכול להריץ את זה מהענן, לדוגמה, את הטסטים האלה, ואז לדוגמה, APIים זה APIים, נכון? אבל כאילו, נניח שאני הייתי רוצה לקרוא פרמטרים מתוך קובץ, אוקיי? אז אולי יש אותו למכונה שלי, אבל בענן אין את הקובץ הזה. אז הג'אווה סקריפט שהוא חושף, זה ג'אווה סקריפט מצומצם, אין שם יכולת לקרוא לפייל סיסטם, כי הוא לא מאפשר את זה, כי בענן אין את הדבר הזה. אז מבחינת היכולות שפוסטמן נותן, לא בהכרח הוא לוקח, אבל זה משהו מגדיר שהוא יכול, אז זה גם הג'אווה סקריפט שלו, זה יותר נועד לחישובים וסטרינגים וכל מיני דברים כאלה, וכמובן הרצת האוטומציה שלו, אבל לא לפייל סיסטם, לא לפתוח פורטים מול ווב או כל מיני דברים כאלה. אז הוא מגביל את עצמו ביכולות שהוא חזק בהן. מעולה. כנראה בקרוב או אחרי החגים או משהו כזה יהיה לנו סריה נוספת של אני לא יודע עדיין מה. נראה ונתראה.